אני לא מאמין בדברים כאלה. אתם לא נורמלים. אין דברים כאלה. אוקיי, חבר'ה. אז ככה, כמו שכולם יודעים, זו מסיבת פרידה מהגבר, הכי גבר כאן, חלב, שעוזב אותנו מחר. קיצר, כתבנו לך משהו קטן, גם בעליך על זה. חלב שלנו, היום כבר ה-19 ואתה טוב עד ה-20, אבל בליבנו תישאר לעולמים. אתה 3% שומן ו-97 גבר. אוהבים אותך חלב? אוהבים אותך? יא גבר. אני לא זכורים, לא היה לי. אין, אני בשוק, אני בשוק, אין דברים כאלה. וואלה, הייתה לי הרגשה שאתם עושים משהו, איפה נקמי? איזה נקמי קטן. הלכה לדיבורי, נקמי, תן בראש! לא נכון. קוטג'? אחי! יו, מאיפה? תזכיר לי. סופר בבא, לפני שבועיים. יו, אין. אין דברים כאלה.